ואני נדלק לפי הטמפרטורה, אז יש חשש שאם אתה פותח את הדלת, אתה מפעיל את, את הגוף חימום. למה? אם למשל עכשיו הוא הגיע לטמפרטורה של 150 מעלות, המנורה נכבאת, זאת אומרת הגוף חימום נכבא. אם אתה פותח את הדלת של התנור, נכנס אוויר קר, אוויר הקר גורם לטרמוסטט להפעיל את הגוף חימום, יוצא שאתה הפעלת הגוף חימום. בשביל זה המציאו את הדבר שנקרא תנור שבתי. תנור שבתי פירושו שהוא שומר על טמפרטורה קבועה, בלי קשר לתרמוסטט. זה דבר אחד. אבל גם בתנור שבתי, שזה רעיון טוב כדי למנוע בעיה של הדלקה וכיבוי בגרמה, עדיין צריך לדעת שאסור להשתמש בתנור בשבת כדי להכניס לתוכו בתוך השבת עצמה דברי מאכל. ולמה אסור? כי זה נקרא מחזי כמבשל. למה? זה נראה כמו בישול. נכון שאני שם עכשיו תפוחי אדמה, נכון שאני שם עכשיו בורקס. בורקס זה לא דבר שהוא בר בישול, הוא מבושל כבר. אבל הציבור שרואה אותך מכניס לתוך התנור, רואה שאתה עושה פעולה של בישול. זה נקרא מחזי כמבשל. כל דבר שדומה לבישול, חז"ל גזרו. לכן אסור לעשות בתוך השבת עצמה, לתוך התנור אסור להכניס תפוחי אדמה, אסור להכניס דגים, אסור להכניס עופות, אפילו שאין בזה מים. אסור להכניס בורקס. אבל מאידך, על פלטה מותר. למה פלטה אין מחזי כמבשל? סיבה פשוטה. כי פלטה לא נוהגים לבשל עליה באמצע השבוע. לא ראיתי בן אדם לוקח פלטה ומחזיק אותו כמו כלי בישול. פלטה זה כלי לחימום, לא לבישול. תנור לעומת זאת זה כלי לבישול. כולנו מבשלים בתנור עופות, כולנו מבשלים בתנור דגים, כולנו מבשלים דברי תפוחי אדמה, אנחנו עושים בתנור בישול. כלומר, תודה רבה. כלומר, תנור זה בעצם כלי של בישול. כיוון שהוא כלי של בישול, בגלל זה לרפואת מכלוף מרדכי בן מזלה. בתוך שאר חולי עמו ישראל. אז לכן חז"ל גזרו שאסור להכניס פנימה בתוך השבת עצמה. אז מה שנשאר לנו להשתמש בתנור הזה הוא רק אם אתה מכניס דברים מוצרים ערב שבת ומוציא אותם בשבת. זה הדבר היחיד, וכך אני נוהג. אני אישית יש לי, לוקח את התנור כאופציה נוספת על הפלטה. אם יש לנו כמה וכמה סירים ואין לי מספיק מקום בפלטה, אני לוקח, מפעיל את התנור עם מנגנון כיבוי עצמי בעוד שעתיים שלוש, אני קובע לו שהוא יכבה בעוד שלוש שעות, עכשיו השעה 7:15 אנחנו יוצאים מבית הכנסת, 7:15 אני מתכנת אותו שבשעה 10:15 הוא יכבה, בינתיים אני מכניס לתוך התנור סירים, בערב שבת. מותר לי. למה? כי אין פה חשש שמא יבוא לחטות בגחלים להגביר את האש. למה? אם אני אגביר את האש, הסיר יתבשל, הפוך, אני שומר על אש נמוכה, אני לא, אין פה חשש שאני אגביר את הלהבה. לכן מותר, תפוח אדמה, כשאתה שם תפוחי אדמה ועופות, אין חשש שתגביר את האש, כי אם תגביר את האש זה יישרף, בקושי יש נוזלים בזה. גם בשבת אין חשש. אבל זה סיבה אחרת שאסור, מחזי כמבשל. יש פה שני חששות שונים, תשים לב, יש חשש שמא יבוא להגביר את האש, שזה נקרא שמא יבוא לחטות, ויש חשש של מחזי כמבשל. לגבי החשש של מחזי כמבשל, גם דבר שאין חשש שיבוא להגביר את האש, עצם העובדה שאתה עושה פעולה שדומה לבישול, חז"ל גזרו. דומה לבישול. לכן אסור להשתמש בתוך תנור פנימי, להכניס פנימה לתוכו דברי מאכל, אפילו שמבושלים כל צורכם. כמו למשל בורקס, תפוחי אדמה, דגים ועופות. אסור בשבת, כי זה נראה כמו בישול. לכן אם אתה רוצה, בשביל זה יש לנו פלטה. תשים על הפלטה כרצונך. טוב. על האופציה לא... בבקשה. זה תלוי בגלל הפלטה שעושה בבית, זה תנור שבתי. כן. כמו שאתה שאין תרמוסטט לא שום דבר. גם בזה אסור להכניס באמצע השבת. אני אישית דיברתי על תנור, לי, תנור שלי הוא לא תנור שבתי, תנור רגיל, ובכל זאת אני מכניס בערב שבת, ואני משתדל מאוד כשאני פותח את הדלת לראות שהמנורה דולקת. כשהמנורה דולקת אז אני פותח את הדלת, אין חשש שאני מדליק את הגוף חימום, כי כשהמנורה דולקת הגוף חימום עובד. אבל יש תנורים, זה לא מספיק, אתה פותח את הדלת, מדליק מנורה. אז לא נוגעים בתנור הזה. אז לא נוגעים בתנור הזה. לא נוגעים, תנור הזה, תנורים, כן, יש לי שני תנורים בבית, אני אמרתי לך. קניתי עכשיו תנור חדש, ולא ידעתי שיש לו את כל המנגנונים האלה. ביטלתי, הוא לא טוב לשבת בכלל, בכלל, גם אתה מדליק מנורה. אתה פותח את התנור, אתה מדליק מנורה. באופן קבוע. התנורים החדשים עכשיו שיצאו בשנה האחרונה, אלה שבאים מאירופה, אתה פותח את הדלת, אתה מדליק מנורה.
ואני ניסיתי לבטל את הכפתור הזה, אין דבר כזה, זה לא כמו מקרר שאפשר בקלות לסגור, כי זה, יש שם חום, תשים שם גומיות, הם נשרפים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם תהיה הוראה של שבת, רק שנייה אחת, הוא שואל, אם תהיה הוראה שנגיד אם זה תנור ישן שנפתח ואפשר להשתמש בו וכאלו חדשים, יכול להיות שזה לא כולם יגידו, אבל אנשים לא פלוג יכולים, עלולים כאילו למשהו שקרה להיקשר בזה, כי זה משהו שהוא, איך אני קרא, הוא יהיה חדש, לא חדש, כן ייפתח, לא ייפתח, זה קצת כזה נתון לבלבול בקרב עצמי. טוב. בסדר, מה אתה רוצה שאני אגיד? מה אתה רוצה שאני אגיד? אז בגלל זה אני לא אסמוך על האינטליגנציה של האנשים. אני אגיד, אנשים כמו שאמר ההוא, אנה ציבור מטומטם. ההוא אמר את זה. כמעט. אחר כך, אבל הוא רוצה את הקולות שלהם. זה הוא רוצה. מה אתה רוצה שאני אגיד? אני סומך על האינטליגנציה שלכם, שאתם מבינים מה שאני אומר. סומך. מה אני אסמוך מזה שאין לנו כוח לגזור גזרות מדעתנו. טוב, גמרנו את העניין, אתה רצית לשאול משהו? אני חייבים של נושא שבת. כן. אין כמו שבת חדשים של שבת עם טמפרטורה קבועה ולקיים שהם לא כאלה. אין בעיה? התשובה היא ככה, זה דבר מאוד תלוי. מקררים שיצאו בשנים האחרונות, ממש בשנים האחרונות, צריך למצוא להם פתרון הלכתי לשבת, כי תמיד תמיד אתה עושה משהו בפתיחה ובסגירה של הדלת. ואפילו אם אתה ביטלת לו, ראיתי כמה פעמים שיש מקררים שיש להם שני מנגנונים של פתיחה וסגירה של מעגל חשמלי. א', יש מנגנון שכולם רואים, זה קפיץ כזה שבולט, ויש מנגנון של מגנט שהוא סמוי מן העין ולא רואים אותו, אלא יש מגנטים. יש מגנט מתחת לגומיה, מתחת לגומיה יש מגנט בשני הצדדים, וברגע שהגומיה נסגרת, המגנט סוגר מעגל חשמלי. וכאשר אתה פותח, אתה מבטל מעגל חשמלי, ואז אתה מפעיל מעברר, אתה מפעיל כל מיני מנגנונים שאתה אפילו לא מודע להם. ואז זה לא יעזור שאתה תבטל את המנורה. מתברר שיש עוד מנגנונים. זה לכן מאוד מאוד רצוי היום. בדקתי מכון צומת, לא מרנית עליו תנור. טוב, אז לכן אני אומר שוב, לגבי מקררים, צריך היום לקנות, היום כל המקררים, כל חנות מקררים, אתה יכול לבקש שיהיה לך מנגנון מיוחד לשבת, שזה בנוי, זה מגיע מחוץ לארץ עם המנגנון, וזה שומר שבת בצורה מושלמת, בערב שבת אתה לוחץ על הכפתור, מעביר את זה למצב שבת, מוצא שבת אתה מבטל את זה, זה מאוד פשוט. עכשיו אתה גם לא קונה, אתה לא מוציא כסף, אתה לא משלם כסף, המקרר עולה 3,000 שקל, וזה כולל באותו מחיר את המנגנון של השבת. לעומת זאת, אם תקנה מקרר רגיל, ותזמין עכשיו מישהו שיעשה לך מנגנון שבת, תצטרך לשלם 750 שקל נוספים. זה עולה היום המנגנון, למה? כי הוא צריך לעשות מנגנון עוקף כרטיס אלקטרוני. הוא מונה לך כרטיס חדש, כרטיס חדש מיוחד, שם אותו למעלה על הגג של המקרר, וכשאתה מעביר אותו למצב שבת, אתה מקבל את דרך הכרטיס החדש. הוא בעצם בונה כרטיס, כרטיס אלקטרוני, מי שיודע, במקרר, הוא עלות גדולה מאוד, זה כמעט רוב המחיר. עולה כמה מאות שקלים כרטיס, זה מביא לך כרטיס חדש. לעומת זאת, כשאתה קונה מקרר עם בילדין בנוי, זה בתוך הכרטיס נמצא. אז מן, אתה מקבל את זה באותו מחיר. מאוד מומלץ. כן, שמרת השבת, שזה כל המערכת, אתה לא צריך לך להתעסק איתו לחבר את השבת, ועושה את זה לדעות. נכון, נכון, נכון. אתה חגים, יומיים, הכל לבד עושה, מנתק לחבר לבד, אתה לא צריך לדעות. נכון. שווה לפעמים לשלם את זה, ואתה לא צריך לדעות. בסדר. כל אחד יעשה מה שהוא יכול. זה גם אפשרות, נכון. טוב, רבותיי, אנחנו חוזרים הלאה להלכות, להלכות ברכות. שבוע שעבר דיברנו על העניין הזה של הפירות, תמרים שמייחן ביד, נכון? דיברנו על זה? כן, כן. ואמרנו שלדעת מרן השולחן ערוך צריך לברך את הברכה הראויה של הפרי, אפילו שהוא השתנה מרעיתו, שהוא לא ניכר, ככה אמרנו להלכה. לכן לפי זה, אם יש לנו עכשיו ממתק, לדר, צריך לברך עליו בורא פרי העץ. למה? כי אתה טועם משמש. כשאתה טועם לדר, כל אחד שמבין בטעם, יגיד לך מה אני טועם בלדר. משמש. אם אני טועם עכשיו חומוס, סלט חומוס, טחון, אני טועם חומוס. צריך לברך עליו בורא פרי אדמה. אם אני עכשיו אוכל פלאפל, אם זה פלאפל איכותי,
ברמה טובה, של חנות פלאפל טובה, צריך לברך על הבורא פרי אדמה. אמרו לי שמישהו הסתכל בחנות, בסופרים, מה שמוכרים כדורי פלאפל בהקפאה, היה כתוב על זה 30% חומוס. הרב, אני בדקתי על החומוס של רמי לוי אחרי השיעור, הסתכלתי 45%. טוב. אז במקרה הזה... זה עדיין לא רוב. זה עכשיו הרבה. זה עדיין לא רוב, אבל... יש גם 79. אז יש רק כמו לכאורה, אם הם כותבים מפורש... יש מקום. אני אסביר לך למה. לדעתי גם 45% צריך לברך אדמה, ואני אסביר למה. כי מה שיש, מה מוסיפים בתוך החומוס? טחינה. טחינה. טחינה, טחינה זה גם אדמה. אז מה יש? יש לנו טחינה, חומוס ומים. מים לא יהיה יותר מ-20%. לא יעשו יותר מ-20% מים. אחרת זה יהיה מימי. זה יהרוס. אז יש לנו טחינה, ויש לנו חומוס, אז יש לנו יחד בורא פרי אדמה. הרב יצחק, הראשון לציון, כתב על הבמבה בורא פרי אדמה. למה? מה זה במבה? תירס וחמת בוטנים. זכון, דיברנו על הבמבה שבוע שעבר, לא? לא. לא הסברתי? לא. אז אני אגיד בקצרה מה המחלוקת. לכאורה, אחרי כל הנידונים שאנחנו מדברים עכשיו, אז לכאורה, למה הרבנים טוענים שמברכים על הבמבה שהכל? הרי לכאורה, הבמבה הזאת היא כולה תירס וחמת בוטנים. הרב אברהם יוסף, שהוא נתן הכשר בחולון על המפעל, בדק את הייצור של הבמבה. והייצור של הבמבה הוא כך, לוקחים גרעיני תירס מיוחדים, טוחנים, מייבשים אותם וטוחנים אותם דק דק בצורה של אבקה הכי קטנה שאפשר להוציא בעולם. מיקרו של מיקרו. אבקה לבנה כמו קורנפלור. אז הוא אומר, הוא לקח מהאבקה הזו לטעום, כמו שהיא, לא טעם כלום, חסר טעם לחלוטין. אחר כך לוקחים את האבקה הזו, מנפחים אותה ויוצרים את הגבישים, כן? לפני שמערבבים בזה את התערובת של החמת בוטנים, הוא לקח את הגבישים האלה, מנופחים, וטעם. מה טעם? אוויר. שום טעם. מזכיר לך תירס? ודאי שלא, אין זכר לתירס. זה איבד את הקשר לתירס. למה? כי על ידי העיבוד הוא איבד את הקשר לטעם. אין שום טעם. עכשיו מזלפים על זה חמאת בוטנים. לא רק חמאת בוטנים, הם אומרים שאין שום חומרים. המיוחד בבמבה זה פטנט ישראלי בינלאומי שמיוחד שאפשר לתת את זה לתינוקות בני יומן. 4-5 חודשים. תינוק בן 4-5 חודשים ששותה רק חלב, אפשר לתת לו גרגיר במבה להכניס לפה. למה? הוא מכניס את הבמבה לפה, מה קורה? זה נימוח. ואיך זה הפטנט של הבמבה? עכשיו, אין בזה שום חומרים, אין בזה ביצים, אסור לשים ביצים לילדים עד שנה. אז הם מקפידים מאוד לשים בזה שום חומרים, גם חומרים משמרים אין. זה בסך הכל תירס וחמת בוטנים. אז אחרי שיש לנו את הגבישים האלה שאין בהם טעם, זה נכנס בתוך מכונה, המכונה מזלפת חמת בוטנים כאלה, זרזיפים קטנים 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 של חמת בוטנים, זה נדבק על זה, וזה הטעם. מה טועמים בבמבה? חמת בוטנים. אז הרב אברהם יוסף טען שאיך אפשר להגיד על זה בורא, שנייה, איך אפשר להגיד בורא פרי אדמה? נגיד שיש פה תירס, אני מסכים איתך, אבל התירס הזה אין לו שום טעם, הוא יצא מתורת תירס, הוא יצא מתורת אוכל, בכלל לא אוכל. אחר כך הוא מתעורר לחיים על ידי שזורקים עליו חמת בוטנים. אז נכון שחמת בוטנים עצמה, אני דעתי שצריך לברך עליה בורא פרי אדמה. חמת בוטנים שהיא מיוצרת מבוטנים וסוכר, אז אין בזה שום דבר, רק בוטנים, צריך לברך אדמה. אבל פה, בתוך הבמבה, אין חמת בוטנים בכמות כזו גדולה שצריך לברך על זה בורא פרי אדמה מצד החמת בוטנים. מה נשאר לנו מצד התירס? אז מצד התירס, כמה שהוא יצא מתורת טעם, אז הוא יצא מתורת מה, לכן צריך לברך עליו שהכל. הרב יצחק שמע את הטענה הזו וענה תשובה. הוא אומר, נכון, בדקתי וראיתי שאתם צודקים שאין לו טעם, אבל התברר לי מעל לכל ספק שלוקחים זן מיוחד של תירס מיוחד דבמבה, שהזן הזה לא ראוי לאכילה. זה מעניין, הוא אומר. הזן הזה זה תירס שאוכלים אותו, הוא לא טעים. הוא זן מיוחד בשביל הבמבה. אז הוא אומר, כיוון שהוא לא ראוי לאכילה, אז כל מה שנוטעים את הזן הזה של התירס זה בשביל לייצר ממנו את הבמבה. אז התהליך הסופי שאתה מגיע בסוף לקבל זן תירס עם ציפוי של חמת בוטנים, זה כאילו התכלית של הנטייה.
אז אם ככה, צריך לברך עליו אדמה. זה המחלוקת. עודה ולא אבוש, אתם יודעים שיש עדויות שרבנים שהעידו, שהביאו פעם לרב, פעם אחת הרב ברך אדמה, פעם הרב ברך שהכל. אז איך יכול להיות? אני עצמי דיברתי על זה עם הרב, והרב אמר לי, אומר לך את האמת, אני לא יודע לתת תשובה על זה. הוא אומר, עוד חזון למועד, השם ייתן לי יגזור עוד החיים, ואני אתן על זה תשובה. כך הוא אמר לי פעם, אני עדיין לא יודע ליישב. אבל הוא אמר לי, מי שמברך אדמה לא מפסיד, מי שמברך שהכל לא מפסיד. כלומר, הרב לא הכריע, לכן אני באופן אישי מברך שהכל. אבל בברור כשמש שמי שמברך אדמה, אנחנו לא נסתכל עליו כמו תימהוני. יש בזה היגיון רב. הרי מה זה מכיל? תירס ובוטנים. זה מה שזה מכיל. זה כל סוגי הפעם או רק של אוסף? מסתבר שזה כולם, אותו רעיון. הרב יצחק טוען שזה אותו דבר, כולם. גם הבמבה של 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 שוש, אתה מכיר שוש? אליט, שלא של אוסם, אותו דבר. פעם אשר לחלק, אמרו שוש זה פחות, אתה עושה יותר מה... טוב, בקיצור, לעניין, אני באופן אישי מברך על זה שהכל, אשכנזים אין להם נידון, אשכנזים ודאי שהכל, אתה שומע? אין לך נידון. כל הנידון שלנו זה לפי הספרדים. שלפי הספרדים יש לנו הלכה שאם זה השתנה מרעיתו, עדיין נשארת הברכה. פה יש מחלוקת. אשכנזים גם מברכים על קורנפלקס שהכל. מברכים על הדוריטוס שהכל. מברכים על על הפורפור שהכל. מה שלא רואים או מברכים? כן, לא רואים, לא מברכים. רק שהכל. גם פה בטעמים היום יש טעם, ואני טעם שאתה עצמין. כן. כאן עכשיו שילד קונה לא בגלל הבמה, הוא עיקר שלו בגלל השוקולד. טעם קטן. מסתבר מאוד שהשוקולד לא משנה את הכל, זה רק טעם. אחרי הכל. אז לכן הלכה למעשה אני חוזר. אין לנו הכרעה, אני מברך שהכל, מי שמברך אדמה ודאי שלא יפסיד. אפשר כך ואפשר כך, זה הנידון. אפשר לפתור אותו עם אדמה ודאי? מה? לפתור אותו עם אדמה ודאי. בוודאי, אבל אני אומר, דבר אחר אני אומר. שאם, נגיד יש לי פה דבר שהוא אדמה גמור, אפרופו ובמבה יש לי על השולחן, אפרופו ובמבה. אמרנו אפרופו זה במבה, זה אדמה גמור, ואני רוצה לאכול גם את הבמבה. וברכתי בורא פרי אדמה על האפרופו, אני לא יכול לברך עכשיו שהכל על הבמבה. כי זה נפטר, כי סוף סוף, אם ברכתי עליו אדמה יצאתי. לכן, אם אתה בכל זאת רוצה לברך שהכל על הבמבה, תקדים. תברך קודם כל במבה, תברך עליו שהכל, אחר כך תברך על האפרופו, בורא פרי אדמה. ככה יוצא. גם זה יש במות בלי גלוטן. כן. למה בבמבה יש גלוטן? מרחק. רק זה. כי במפעל, במפעל שמייצרים במבה, מייצרים גם תחטיפים אחרים. ואין הפרדה. בלי גלוטן? טוב, נמשיך הלאה. דיברנו בשבוע שעבר על העניין של מי סילקה כסילקה, דיברנו? כן? ואמרנו את העניין הזה של אם בישלתי תאנים במים? לא. אז זה איפה שעצרנו, סעיף י'. יש לנו הלכה בסימן רש ג' מי סילקה כסילקה. מה זאת אומרת? אם אדם לקח ירקות כמו סלק ירוק ובישל אותו במים, שהמים נעשו מרק ירוק מרוכז של הטעם של הסילקה, מברך על המרק הזה בורא פרי האדמה. כי על ידי הבישול, הירק הזה נכנס כולו מתומצת בתוך המים, לכן המים האלה ברכתם בורא פרי האדמה. הלכה למעשה, אנחנו לא פוסקים כמרן. אנחנו מברכים על מרק ירקות נטו צלול שהכל נהיה בדברו. אבל מרן פסק שמרק ירקות צלול מברך עליו בורא פרי אדמה. זה דעת מרן. מה הדין אם עשיתי עכשיו מבישול של פירות? דהיינו, לקחתי עכשיו אפרסקים ובישלתי במים והמים קיבלו את הטעם של הפרי. האם גם בזה אומרים שהמים מקבלים את הדין של הפרי וברכתם בורא פרי העץ או לא? יש בזה מחלוקת בין הראש ובין הראשונים. הראשונים אומרים לא, הדין של מי סילקה כסילקה נאמר רק בירקות, כי דרך העולם לבשל ירקות במים כדי לתת את הטעם במים. אבל אין דרך העולם לבשל פירות במים לתת את הטעם של הפרי במים. לכן מי פירות בברך עליהם שהכל. אבל הראש הסתפק.
והראש כתב, זה אפשר, שאם נכנס טעם הפרי במים, מברך בורא פרי העץ. גם בלי פרי. כן, ודאי, בלי פרי, בדיוק. הראש כותב, לא, הראש כותב לא. גם אם בישלת פירות במים, המים הופכים להיות בורא פרי העץ, כי הם קיבלו את הטעם של הפרי. מה ההלכה? מרן מביא בזה מחלוקת. אז בוודאי שצריך גם וגם הראש יסתפק כאילו. אז מה ההלכה? צריך לברך שהכל נהיה בדברו. עד כאן פשוט. למה? כי שהכל פותר הכל. אבל פה יש לנו ספק לגבי ברכה אחרונה, מה הדין אם בישלתי במים פירות משיבת המינים? כמו למשל, בישלתי תאנים במים. מה הדין אז? לפי הראש שאמר שאם בישלתי פרי במים, המים קיבלו את הדין של הפרי, יוצא איפה? שהמים האלה צריך לברך עליהם ברכה אחרונה, מעין שלוש. אבל לפי הדעה הראשונה שזה דין מים, צריך לברך על הבורא נפשות. אז מה אני אעשה עכשיו לגבי ברכה אחרונה? אם שתיתי מים של בישול של פירות משיבת המינים, כמו מים של בישול של צימוקים, או מים של בישול של תאנים, פה יש לנו בעיה לגבי ברכה אחרונה, מה אני אעשה? שיעור של רביעית. אז אומר מרן, רגע, לא. מתי אפשר לקדש על היין בצימוקים? כשמשך את הצימוקים מהמים. אבל אם הצימוקים עדיין בתוך המים, אי אפשר לקדש עליהם. אין להם דין ברכת בורא פרי הגפן. זו גמרא מפורשת. גמרא אומרת, כל הדין שהיין הופך להיות יין עם שירי את הצימוקים במים, זה רק אם הוצאת את הצימוקים מהמים. אבל אם הצימוקים עדיין בתוך המים, עדיין המים האלה אין להם דין של ברכת בורא פרי הגפן. ולפי הראש, מה צריך לברך על המים? בורא פרי העץ. לפי הראשונים, צריך לברך עליו שהכל נהיה בדברו. ברכה אחרונה, יש מחלוקת עם זה על העץ או שבורא נפשות. אז מה אני אעשה? אז אומר מרן, יש... מה? בורא נפשות יכול לתפוס את תנובת הסתם. הנה, הוא אומר, מה אתה אמרת? שבורא נפשות פותר את הכל? לא, אם בורא נפשות, אז בורא נפשות ועד תנובת השדה. בורא נפשות, בורא נפשות. על תנובת השדה אין בורא נפשות. ועל העץ יש בורא נפשות. אין זה בורא, במאה את שלוש. לא, רק ברכה. איזה ברכה? על העץ? מה קרה? איך הוא יכול לברך על העץ? הרי לפי שיטת מרן, ברכתו בורא נפשות. איזה, מה אדם ניתן לי? אתם מבינים את הבעיה? עוד הפעם אני אחזור. אם אדם בישל תאנים במים, המים האלה, בישול של התאנים, לפי דעת הראש, המים האלה נקראים כאילו זה התאנים בעצמם. אתה צריך לברך ברכה אחרונה על העץ. לפי דעת מרן, בסתמה, בשעת השער הראשונים, המים האלה דינם כמו מים. צריך לברך עליהם בורא נפשות. אז מה אני עושה עכשיו? איזה ברכה אני אברך? אז אומר מרן, אין ברירה, אלא אם שתית מהמים האלה, תצטרך עכשיו לעשות קומבינציה כזו. להביא לפה פירות משיבת המינים, ולאכול פירות משיבת המינים, ולשתות כוס מים, ולברך שתי ברכות. ברכה אחת על העץ, על הפירות, וברכה אחת, וברכה אחת, בורא נפשות, ואז בשתי הברכות האלה, תצא ידי חובה, מה תסביך שהיה לך פה, עם מה שהשתית, שתית המיץ של... שיבת המינים. אבל אם אין לו, אם אין לו, הוא שואל אם אין לו, מה יעשה במקרה כזה? אין לו עכשיו פירות משיבת המינים, ואין לו מים. הוא שתה מים של בישול של תאנים. מה הוא יעשה עכשיו? התשובה היא לא יעשה כלום. הוא לא יכול לברך. רגע, שתגידו שברך בורא נפשות. בורא נפשות פותר הכל. כמו שהכל. רואים במרן מפורש שבורא נפשות לא פותר הכל. זה לא כמו ברכת שהכל. ברכת שהכל, אם אתה צריך לברך עץ ובטעות ברכת שהכל, יצאת. אבל אם אתה צריך לברך על העץ ובטעות ברכת בורא נפשות, לא יצאת. חייב לחזור ולברך על העץ. כי אין קשר בין ברכת בורא נפשות לברכת על העץ. כן, איך בא לפתור אם נגיד... שנייה אחת, אני עוד מעט יענה לכולם, רגע. אני באמצע העניין. ולפי זה יש קושייה גדולה מפה על הבן איש חי. הבן איש חי מחדש חידוש. שאם אדם אכל 20 גרם תפוחים ו-20 גרם ענבים. אומר הבן איש חי, יברך ברכה אחת בורא נפשות.
כן, עוד הפעם, הוא אכל 20 גרם, 20 גרם לא מברכים. כל 20 גרם פחות משיעור, לא מברכים. הוא אכל 20 גרם תפוח ו-20 גרם ענבים, יחד זה 40 גרם. אומר הרב בן ישראל, בסדר, לברך על העץ אתה לא יכול, כי אכלת רק 20 גרם ענבים. אבל הענבים מצטרפים לתפוחים, לברך בורא נפשות. סוף סוף ברכת בורא נפשות פותר את הענבים. אומר הרב, עליו השלום, מדברי מרן האלה שאני מביא עכשיו, יש ראיה מפורשת נגד הבן איש חי. כי אם זה נכון שבורא נפשות פותר ענבים, אז היה מרן צריך לומר, אם שתית את המים של הבישול של התאנים, ואין לך מה לעשות, תברך בורא נפשות. מזה שמרן אמר שאתה לא יכול לברך בורא נפשות, אלא אתה צריך להביא עכשיו מים בנפרד, וענבים בנפרד, ולברך על כל אחד בפני עצמו כדי לפתור את מה ששתית מהמיץ של הבישול של התאנים, רואים שברכת בורא נפשות לא פותרת על העץ. ואם יש לך חצי שיעור של כזית מעל העץ, וחצי שיעור מכזית של פירות שיצטרפו יחד לכזית, לא יברך שום ברכה. אם יש לך 20 גרם מזה, 20 גרם מזה, לא יברך כלום. זה הראיה שהרב בן ציון מביא ראיה מהרשב"א לבן איש חי, נגד הרב. יש פה מחלוקת בין הרב לבין הרב בן ציון, אבל הרב עליו השלום אומר כל הזמן, ראיה מהרשב"א יש, כל הכבוד. הוא חולק, אני לא אכנס עכשיו לפלפול, הרב אומר שאין ראיה מהרשב"א. אבל אפילו אם יש ראיה מהרשב"א, וזה לא מספיק כדי לברך, כלל בידינו, מי שאומר לברך ידוע על התחתונה. אני אומר לא לברך, אני אומר ספק ברכות להקל. לכן לסיכום ההלכה, שני חידושים מתחדש לנו פה. א', לא מצרפים פירות משבעת המינים עם פירות שלא משבעת המינים לכזית. זה בנפרד, וזה זה ערוץ נפרד של שבעת המינים, וזה ערוץ נפרד של בורא נפשות. דבר נוסף, אם בטעות ברכת על בורא נפשות במקום על העץ, לא יצאת ידי חובה. חייב לחזור או לברך עליהם. עכשיו נשמע את השאלות, בבקשה, מה רצית לשאול? והדרת פני זקן. שלום. שלום. הוא רצה לשאול באמצע, שאל אותי משהו. לא רוצה? אני מקווה שהוא לא כועס עליי, שלא יכולתי לענות לו באמצע. הוא הבין. טוב, ברוך השם. טוב, בבקשה. אבל אם נגיד היה אוכל 30 גרם תפוחים ו-30 גרם ענבים, היינו אומרים לו, אם הוא רוצה, זה משהו אחר. על העץ ועד ועד השדה, אז אני אסביר. זה לא אם רוצה, ככה הלכה. הוא העיר הערה טובה. כל זה דווקא אם הוא אכל חצי שיעור וחצי שיעור. אבל למשל, אם הוא אכל שיעור שלם מענבים, וגם שיעור שלם מתפוחים, אז בואו, לא יברך שתי ברכות. פה יברך על העץ, על הכל. למה? כשאתה מברך על העץ, אתה אומר על העץ ועל הפירות. פירות זה גם התפוחים, זה פירות. תפוחים זה פירות. אז לכתחילה, לא צריך לפתור את עצמו, אלא לכתחילה, ברכת על העץ פותרת פירות. אין בזה ספק. אז למה זה לכתחילה, שיברך על העץ ועל פרי העץ ולפתור את שעקו? סיבה פשוטה. כיוון שפה, פה הוא שתה מים של, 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 של בישול של שבעת המינים. ולפי שיטה השנייה, מים של בישול זה לא הפרי. זה בכלל לא הפרי. אז אם אתה מברך על העץ, זה ברכה לבטלה. זה לא דומה למקרה שהוא דיבר. המקרה שהוא דיבר, אכלתי ענבים והתחייבתי על העץ. גם אכלתי תפוחים. ברכת על העץ פותרת את התפוחים. אבל היה חיוב. פה שתיתי מים של תאנים. מים של תאנים, זה מחלוקת אם זה נקרא על העץ או לא. אז לפי המנדה אמר שזה לא על העץ, איך אני יכול לברך על העץ? ברכה לבטלה. לכן, אין ראייה. זה תמיד היחס בין המים לפרי, כמה מים כמה פרי? טוב, התשובה היא ככה, בשולחן ערוך לא כתוב את היחס. היחס מוזכר לגבי צימוקים. כששולחן ערוך מדבר על יחס, הוא מזכיר את זה לגבי צימוקים. לגבי פרי הוא לא מזכיר את היחס. אבל בפשטות צריך להיות, שזה יהיה בערך חצי. חצי מול המים. דהיינו, אם יש לי פה קילו תפוחים, או קילו תאנים מול ליטר מים בערך. כן? טוב, זו שאלה אחרת. הוא שואל, שאלו אותי את השאלה הזו בערב ראש השנה. בערב ראש השנה היה לנו על הרימונים. אחד שאל אותי לגבי מיץ רימונים.
עכשיו, הוא לא ברך, הוא לא ברך שהחיינו על הרימון, והביאו לו מיץ רימונים, צחות טבעי, טבעי, הוא הלך לחנות מיוחדת שסוחטת רימונים, הוא שחט מיץ רימונים טבעי, אומרים שזה מאוד מאוד בריא, והוא נהנה מזה מאוד, הוא שואל האם יכול לברך על זה שהחיינו, למה זה פרי חדש? הרב כותב בתשובה אחרת, במקום אחר, בסוף חזון עובדיה, הלכות ברכות, שלא מברכים על משקה שיוצא מפרי חדש ברכת שהחיינו. כך כותב הרב. ואם זה לא משקה, יש מסך, פעם אבטיח, פעם מילון. זה כלום, זה חומרים כימיים. זה לא שום דבר. היום, אתה לא תאמין, היום כל דבר מנפט, נפט, מוציאים לך טעם תות שדה. היית מוציא מנפט טעם תות שדה, מי שיושב במעבדות כימיות, מוציא. כל דבר. יכולים להוציא טעם וריח. טוב, סעיף י"ב, כל הפירות שטובים חיים ומבושלים, כגון תפוחים ואגסים, בין חיים בין מבושלים, מברך בורא פרי העץ. ואם אין דרך לאוכלם חיים אלא מבושלים, אכלם כשהם חיים מברך שהכל. כשהם מבושלים, מברך בורא פרי העץ. אני אמשיך עוד הלכה בסימן רש ד', שייתן לנו סימן רש ה', כן. וכן כל פירות וקטניות שטובים חיים מבושלים, מברך עליהם לאחר בישולם כברכתם הראויה להם קודם שבישל. אבל קרה, מה זה קרה? דלעת. וסילקה, כולם יודעים מה זה סילקה, אתם יודעים מה זה. וכרוב, תראו מה אומר מרן, וכיוצא בהם, שטובים מבושלים יותר מחיים, אל תתפלו. היו דברים שהשתנו, אנשים לא אהבו פעם לאכול כרוב חי. היו מסתכלים עלינו כדבר מוזר. מי שאוכל כרוב חי, תסתכלו עליו בדבר מוזר. היום אוכלים כרוב חי. אז בזמן מרן זה היה מוזר. אז מה אומר מרן? סילקה וקרה וכרוב שטובים מבושלים יותר מחיים, כשהם חיים, מברך עליהם שהכל. לפי דעת מרן, אם אתה אוכל כרוב חי, אתה מברך שהכל. אבל זה לא נכון היום להלכה, כי הכל השתנה. גם מרן יודע שהיום בזמננו צריך לברך עליו אדמה, כי הכל לפי מנהג המדינה באותו מקום. ותומי וקרתי, שומים וקרתי. אתם יודעים מה זה קרתי? מה אומר מרן? כשהם חיים, בורא פרי אדמה, לאחר שבשלם, שהכל. אפלה ופלה. שום חי, תברך עליו בורא פרי אדמה. שום מבושל, תברך עליו שהכל. היום אני חושב שלא אוכלים לא חי, לא מבושל. שום. מה עושים בשום היום? מטבל, מטבל. לא אוכלים, מישהו אוכל שום חי או שום מבושל? אולי לרפואה. לרפואה. אה, באמת? טוב. השאלה האם מנהג, הוא אומר שיש עדה. בוחרים שיש להם איזה צורה להגיש לצלחת, מגישים לצלחת מרכזית, שומים אפויים בתנור, ממש, ראשי שום, ראשי שום אפויים בתנור, מגישים את זה לשולחן. אבל תסכימו איתי שזה דבר טעים, לא טעים, זה לא המודד. מה שקובע זה מנהג המדינה, זה דבר חריג, זה דבר חריג. בקיצור, מה שקובע זה מנהג, אם אתה אוהב, אחד שאוהב לאכול בוטנים חיים, לא מבושלים, לא כלואים, מה מברך? מברך שהכל נהיה בדברו, אפילו שהוא אוהב את זה. כן, הולכים לפי מנהג העולם. לכן אני חוזר, בוטנים, פיסטוקים, קשיו, חי, מברך שהכל. לעומת זאת, אגוזי פקן, אגוזי מלך, שקדים, חיים, מברך עץ, כי דרכם לאכול אותם חיים. אגוז בונדוק, לא, זה לא טעים חי, לא אוכלים אותו חי. אם אתה אוכל חי, תברך שהכל. עכשיו, כל אחד יגיד לי, אני אוהב, לא אוהב, זה לא קובע, אפילו שאתה אוהב, זה לא קובע. בטלה דעתך אצל כל אדם. דיברנו שבוע שעבר על החבוש, אותו דבר, נכון? דיברנו שבוע שעבר על החבוש, אז אמרו לי שהתימנים אוכלים חבוש הצהוב, אמרו לי הצהוב.
טוב. אתרוג, אתרוג, אתרוג. לא, אמרו לי גם על החבוש. גם על החבוש. לא בשביל אכילה. לא, לא, לא. הם מוכרים את זה בשביל לאפות אותם בתנור בתוך עוגה. אתה אוכל, זה עניין אחר, אבל תעשה סקר. תעשה סקר. תראה, אני כבר אמרתי כמה פעמים שיש במשרד ראש הממשלה לשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שהיא עושה כל מיני סטטיסטיקות, שהיא כל מיני דברי הבל. אבל בעזרת השם, כשיבוא המשיח ותהיה לנו מדינת הלכה, הלשכה הזאת תגדל בהמון המון פקידים. למה? כל רב שמתעסק בהלכה שולח להם שאלה. תגידו לי, האם הדבר הזה נוהגים לאכול או לא נוהגים לאכול? אז הם עושים סקר בשביל לתת לנו תשובה. הסקר הזה הוא לא סקר בשביל בחירות מטופשות לכאן או לכאן. הסקר הזה מטרתו לפסוק הלכה. ככה נוהגים או לא ככה נוהגים? הדברים האלה הם מאוד מאוד קובעים. לכן, כשאנחנו נמצאים עכשיו בציבור מסוים, יכול להיות שבציבור הזה נוהגים ככה. אבל באופן כללי, בכל הארץ לא נוהגים ככה. ומה שקובע זה מנהג המדינה. מנהג המדינה. מבין? יש לחם שנקרא לחם יזדי, אמרתי לכם את זה. שהוא קשה מאוד שכוססים אותו. בפרס היו אוכלים אותו כלחם עיקרי. אז בפרס מברכים עליו ומוציא לחם מן הארץ. פה בארץ מברכים עליו בורא מיני מזונות. למה? כי לא נוהגים לקבוע עליו סעודה. מה שקובע זה המנהג. עוד דור שני דורות זה כבר לא יהיה, כי כולם, הם המבוגרים, זוכרים איתם, מאיפה הם הגיעו. וגם הם, גם הם צריכים לברך בורא מיני מזונות, כי הולכים אחר מנהג המדינה. הרב, הסנימים זה מזונות? מה? סנימים זה מזונות. סנימים זה לא מזונות. לא, אנחנו דיברנו על זה אז, אני אגיד בקצרה. סנימים זה לא מזונות כי זה התחיל בתור לחם, ואחר כך עשית אותו סנימים. אבל פיתה יזדית, מראש, אופים את זה בצורה כזאת, בחום, בתנור, בעוצמה של חום נמוכה, 4 שעות. במקום לאפות את זה 15 שעה ב-200 מעלות, אופים את זה 70 מעלות, 4 שעות. שפוקים בצק, שמים אותו, כן, ארוכות, פתות ארוכות, שמים את זה בתנור גדול, אבל 70 מעלות, 4-5 שעות. אתה מקבל בסוף משהו קשה מאוד, אפוי איתי, חום נמוך איתי. אז אחרי זה שונה מצנימים, למה? כי אף פעם לא היה לו רגע שהוא היה לחם. אבל צנימים, היה לו רגע שהוא היה לחם, הוא התחיל בתור לחם. אחר כך הפכת אותו לצנימים. אבל צנימים שמוכרים בחנות, זה ברכתו מזונות, למה? למה? כי זה אפוי לצנימים. כל הצנימים שמוכרים היום בחנות, זה אפייה מיוחדת לצנימים. לא מלחם ישן. לא לחם ישן, בדיוק. זה לא לחם שעשית אותו צנימים. זה אפייה מיוחדת לצנימים. אז זה דומה לפיתה יזדית. לכן, צנימים שאתה עושה בבית, ברכתו המוציא. צנימים שאתה קונה בחנות, ברכתו המזונות. זה החילוק. טוב, דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, יש בזה ספקות, ואני לא יודע להכריע. כל רגע מישהו אחר אומר לי משהו אחר. בא אליי מישהו שעובד במפעל בנתיבות, ואומר לי, אני עצמי אוכל את זה, ואני תואם את זה. מתברר שזה שני מפעלים. יש מפעל שמייצר את הפיטה, ויש מפעל שאחר כך לוקח את הפיצ'ה ועושה מזה קראץ'. ויש באמצע, עכשיו המפעל בנתיבות עושה את הפיטות המקוריות. המפעל במקום השני של אלית מייצר את זה לקראץ'. מה קורה באמצע? האם זה אכילה, זה אוכל או לא? זה השאלה. אז בא העיד בפניי, יהודי שעובד במפעל בנתיבות. הוא אומר לי, אני אוכל מזה כל יום צהריים מהפיטות האלה. על חשבון הברון. אתה שומע? הוא אומר, אני אוכל מזה, אז זה לחם גמור. אחר כך עושים את זה קשה. אבל הרב יצחק אומר, הוא אומר, אפילו אם זה נכון, אבל כמה שכל המחשבה היא לעשות מזה קראנץ', אז מה אכפת לי שבדרך מובילים את זה באיזה מסעית? בקיצור, לא ברור. אם אתה רוצה לדעת, המטרה, כל המטרה של הלחמים האלה, שזה יהיה בשביל נשנוש בין הארוחות. וזה פספס את המטרה. למה? כי ברגע שאתה אומר ליהודי חרדי, יש בזה ספק בברכה, אם זה המוציא או מזונות, הוא לא נוגע בזה. הוא אומר, תעזוב אותי, תן לי קרקרים, אני לא אגע בזה ודי. בגלל זה לא הצליח בציבור הדתי, בגלל הספק של הברכות. הוא אומר, למה לי לקחת את זה? אני אקח קרקרים בגלה וזהו. מה נברך את כרוב? כבוש. כרוב כבוש, מרכתו אדמה. כי יש איזה מנהג. מה?
גם קרום מבושל היום, עושים קוז, היום יפרק. אתה מכיר יפרק? נו מה, זה נהוג לעשות את זה. בוודאי שקרוב אוכלים אותו גם מבושל וגם חי. שום, התשובה היא ככה, שום צריך לברך עליו שהכל מסיבה פשוטה. נסביר למה. כי לא נוהגים להתייחס לשום כדבר מאכל בפני עצמו. נוהגים לאכול אותו בתערובת. כל המטרה של אכילת השום זה בתערובת. לא, הוא לא אובייקט של אכילה בפני עצמו. תבלין. טוב, התשובה היא ככה, היום זה מאוד נכנס חזק, לחם שום, לחם זיתים, לחם כל מיני, או יש לחם עם חמוציות, עם אגוזים, ויש לחם עם צימוקים. התשובה היא ככה, התשובה היא ככה, אני אענה בקצרה. אני אענה בקצרה. יש כתוב בהלכה, פת הבאה בכיסנים, מה זה פת הבאה בכיסנים? לחם ממולה, שזה לחם שעשו ממנו כיס ומילאו אותו. אז יש סתירה בשולחן ערוך, בסימן קוף עין ח', קוף סמ"ח ח'. פעם אחת רואים שפת הבאה בכיסנים מברך מזונו, ואילו בסוף הסימן כותב מרן, שאם עשית כיס מלחם ממולה גבינה ודגים, מברך המוציא. סתירה. אז אומר המשנה ברורה, זה לא קשה, לא הבנת? תלוי, מה זה ממולה? אם זה ממולה גבינה, אם זה ממולה בדגים ובשר, הפוך, זה דרך האכילה, קובעים על זה סעודה. אז ודאי שזה המוציא גמור. אבל אם מילאו אותו מיני מתיקה, זה כבר לא דרך אכילה, זה כבר הפך להיות ממתק. אז זה, אם זה ממולה ככה, צריך לברך עליו המוציא בורא מיני מזונות. לפי זה נראה ככה. אם זה לחם ששמו בו חמוציות ושמו בו צימוקים וכמות הצימוקים גדולה מאוד עד כדי כך שכל נגיסה ונגיסה שאדם נוגס בלחם או טועם חמוציות או אגוזים או צימוקים זה מזונות. אבל זה לא ככה, בדרך כלל זה לא מצב, בכל פרוסה יש 3-4 חתיכות. זה לא כל נגיסה ונגיסה יש לך צימוק, זה לא מצוי. לכן אם ככה צריך לברך עליו המוציא ממה נפשך. אבל אם שמת בזה זיתים והיה במגדניה של סובה, מאפיית סובה, עשו עכשיו לחם מחמצת עם זיתים וקניתי, ובאמת שמו זיתים בכמות נכבדה מאוד שממש כל הפרוסה מלאה בזיתים, אבל אמרתי בבית צריך לברך על זה המוציא. למה? כי זיתים זה דרך לקבוע, זה סעודה, זה לא דומה למיני מתיקה, זה דומה לגבינה ודגים ובשר שאתה ממלא, וזה לא עושה את זה מזונות, כי דרך לקבוע. לכן, אם שמת זיתים בכמות כזו גדולה, עכשיו לפי זה גם שום, אם שמת שום בכמות כזו גדולה, שזה נותן טעם דומיננטי ומשמעותי, אבל עדיין זה דרך לקבוע עליו סעודה, לכן מברכים עליו המוציא. זאת התשובה. נעבור הלאה. סעיף תתווה. על הסוכר מברך שהכל, וכן המוצץ קנים מתוקות שהכל. טוב, כידוע לכם ישנם שני סוגי סוכר בעולם, יש סוכר שעשוי מקנים ויש סוכר שעשוי מסלק. הסלק ברכתו אדמה, הקנים זה עץ גמור. מה מברכים על הסוכר שמפיקים מהקנים? יש בזה שלוש דעות בראשונים. הרמב״ם אומר שזה עץ גמור, צריך לברך על הבורא פרי העץ. אם אתה מוציא סוכר מהקנים, זה בורא פרי העץ. יש ראשונים שיקשו עליו, מה ההבדל בין הסוכר שמוציאים מהקנים לבין מיץ שמוציאים מתפוז? למה במיץ שמוציאים מתפוז פשוט לך שמברכים שהכל? ואילו סוכר שמפיקים מקנים, אתה אומר עץ, אז ענו הראשונים תשובה פשוטה. תפוז יש לו אלטרנטיבה, יש פרי, תפוח, יש פרי, גזר, יש פרי. אלא מה, אתה הלכת והוצאת את המיץ מהגזר, אז פה על המיץ מברך שהכל. קנים, אין כלום, אין פרי, מה הפרי שלו? המים שיוצאים של הסוכר, זה הטעם. אז אם זה נקרא פרי, אז זה הפרי שלו, לכן צריך לברך עץ. דעה שנייה אומרת, צריך לברך עליו אדמה. ומה סברתם? הם טוענים כלל. כמו שאנחנו מברכים אדמה לבבות דקל. לבבות דקל, הרי זה עץ גמור. אתם יודעים שלבבות דקל זה עץ גמור.
זה לא בדיוק, זה לא בדיוק העץ דקל שלנו הקלאסי. זה עצים ננסיים שמגדלים אותם במיוחד להוציא את הליבה, לוקחים את הליבה כשהיא רכה וכובשים אותה במי חומץ ומקבלים לבבות דקל. אז למה מברכים על לבבות דקל בורא פרי אדמה? צריך לברך עליו בורא פרי העץ, הרי זה עץ גמור. כמו שנטעו את זה באדמה כדי שיצא... אז נו, זה מחזק את הקושייה. אתה מחזק את הקושייה. צריך לברך עץ. למה לברך אדמה? אתה מקשה עליי, לא מתרץ. יש לו פירות. אז הפירות זה הפירות או העיקר? לא, אולי לא. הפירות זה דומה לקשיו. קשיו... דיברנו על הקשיו שבוע שעבר, זוכרים? בקשיו ישנם שני פירות. יש את הפרי הקשיו היבש, ויש את הפרי שנמכר בשווקים בברזיל. פעם היה תפל לו. כן, אבל היום כולם יודעים שהקשיו מרקתו עץ, כי הוא ניטע, החקלאי נוטע את הקשיו בשביל הפרי היבש. אז גם פה, תשאל את החקלאי, למה אתה נוטע את הלבבות, את הדקלים האלה? הוא אומר, בטח, הכסף הגדול מגיע לי מהקופסאות שימורים, לא מהתמרים העלובים האלה. כמה אני מקבל על התמרים? 5 שקלים לקילו. כמה אני מקבל על לבבות דקל? 100 שקלים לקילו. מה אתה בכלל משווה? בוודאי שזה עיקר הכסף שלו. אבל יש טעם אחר. טעם הוא מה שכותב המאירי. המאירי אומר כלל, אם יש לך עץ שיש לו פירות, ואתה משתמש בגזע של העץ לאכול, אפילו שזה ניטע במיוחד בשביל זה, לא מתאים לברך על הבורא פרי העץ. למה? זה לא פרי, זה גזע. וכיוצא בדבר הזה, אותו דבר זנגביל. זנגביל זה ג'ינג'ר. הג'ינג'ר הזה הוא שורש של עץ. העץ הזה הוא עץ גבוה מאוד. קראתי עליו היום חומר, הוא עץ גבוה מאוד. והוא עץ רב שנתי. ומוציאים אלו מהשורש, חותכים את השורש, משווקים אותו ותוכנים, יוצא לך התבלין זנגביל. או לוקחים את הזנגביל ומרקחים אותו בסוכר, ומוכרים אותו, מוכרים אותו בנפרד, ראית? מה מברכים על הזנגביל הזה שאתה תואם אותו עם סוכר? אומר מרן, בורא פרי אדמה. אבל השאלה היא, למה מברכים על הבורא פרי אדמה? הרי זה עץ גמור. התשובה היא, זה לא פרי של העץ, זה גזע של העץ. אז ברגע שזה שורש וגזע, קינמון, תחו קינמון. קינמון זה עץ הינדי, קוראים לו הינדי, שיש לו קליפה, מקלפים את הקליפה, בתוך הקליפה יש קליפה, בתוך קליפה, הקליפה הפנימית יש לה טעם מאוד דומיננטי וחזק, זה הטעם של הקינמון. אפילו אם היו היום משווקים את הקינמון ועושים ממנו מרקחת, לא עושים. היום קינמון זה רק תבלין בלבד. יש מישהו שאוכל קינמון, חכה, בחיים. סתם. כן, אבל זה סמים, אבל לא אוכלים. אבל אפילו אם עכשיו תמצאו איזושהי דרך, יבוא איזה שף, וימצא לך דרך לקחת את הקינמון ולעשות ממנו מרקחת. תתברך עליו בורא פרי אדמה. בדיוק כמו לבבות דקל. כי לבבות דקל זה הגזע של העץ, זה לא הפרי של העץ. אפילו שהוא חשוב, אפילו שנוטעים אותו בשביל זה, הברכה שלו בורא פרי אדמה. לכן אני חוזר למה שהתחלתי. שזה הטעם של הדעה השנייה שאומרת שעל הקנה סוכר, כיוון שזה לא פרי, זה קנים, זה עץ, מברכים עליו בורא פרי אדמה. הדעה השלישית היא דעת מרן, שעל סוכר מברכים שהכל נהיה בדברו. אז אני חוזר, 3 דעות. יש לנו עץ, אדמה ושהכל. אז מרן בורח מהספקות, אומר שהכל. ברור, כשמש בצהריים, קודם כל בדקתי היום. מה כמות הסוכר שעשויה בעולם מקנים ומה כמות הסוכר שעשויה בעולם מסלק? התברר היום בבדיקה שכל אחד יכול לעשות בשנייה, 60% מתפוקת הסוכר בעולם עשויה מקנים. 60%, זאת אומרת זה הרוב ולא מסלק סוכר. עכשיו לפי זה, אם אני עכשיו לוקח כפית סוכר ומכניס לפה ורוצה לברך עליה וברכתי עליה בורא פרי העץ, יצאתי, כי זה דעת הרמב״ם. קנה סוכר, מברך בורא פרי העץ. נכון שלכתחילה אני צריך לברך עליו שהכל נהיה בדברו. לפי זה, אם יש לי עכשיו סוכריה, סוכריה של ילדים, לא טופי, תגידו טופי, יש בזה גם גומי ועוד. סוכריה קשיחה. מה יש בסוכריה קשיחה? סוכר. סוכר וצבע. זה מה שיש בסוכריה. סוכר. ואני לא צריך לברך כי זה רע. טוב, זה עניין אחר. עכשיו, תארו לעצמכם רגע אחד, שאני מתכנן לאכול את הסוכריה הזאת, ויש לידי גם תפוח. ואני ברכתי על התפוח בורא פרי העץ, אחר כך אני בא לברך על הסוכריה. מה אומרים לי? לא, אל תברך על הסוכריה. כי אתה ברכת על התפוח בורא פרי העץ, יצאת ידי חובה, כי זה בורא פרי העץ. אותו כמו קפה. מי ששותה קפה,
נכון שנהגו לברך עליו שהכל, אבל אם ברכת בורא פרי העץ על קפה יצאת. למה? זה בדיוק דומה למי סילקה. מה אמרנו קודם במי סילקה? אם אדם לקח סלק ובישל אותו במים, מברך על המים, בורא פרי אדמה לדעת מרת. נכון שהלכה למעשה מברכים שהכל. אז עכשיו, מה המטרה של קפה? מה עושים בקפה בעולם? אוכלים אותו חי? כל המטרה של הקפה, לבשל אותו במים. ככה היום מגדלים קפה רק בשביל לבשל אותו במים. זה הייעוד שלו. הייעוד של הקפה זה לשים אותו בתוך מים ולמצות ממנו את הטעם לתוך המים. אז ודאי שזה דומה למי סילקה. אז אם כך, אם ברכתי בורא פרי העץ על קפה, יצאתי. נכון, המנהג לברך שהכל. אבל אם היה לי עכשיו כוס קפה פה, ויש לי תפוח פה, ואני רוצה לשתות את הקפה, והקדמתי וברכתי בורא פרי העץ על התפוח, לא יברך על הקפה. כי ברכת בורא פרי העץ על התפוח פתרה את הקפה. כי קפה הוא ברכתו עץ בדיעבד, כמו סוכר. אז איפה השולחן ערוך? מועיל. אבל זה בתנאי שהוא עשה. אבל אני מדבר במצב סתמי. לא עשיתי. אני חשבתי על זה, חשבתי על זה, ולא עשיתי, לא הייתי מפולפל ומחודד. אני ברכתי בורא פרי העץ, אמרתי, אני בא לשתות עכשיו את הקפה. לא, אומרים לך, אל תברך על הקפה. אתה ברכת בורא פרי העץ, יצאת. אותו דבר סוכה. אם אכל שוקולד? אותו דבר, גם שוקולד. אם ברכתי בורא פרי העץ על תפוח ואני רוצה לאכול שוקולד, ברכת בורא פרי העץ פותרת את השוקולד. כי שוקולד, בעיקרון, צריך לברך עליו בורא פרי העץ. אני אגיד לכם גם למה. קודם כל, היום יש שוקולד איכותי ש-60-70% עשוי מקקאו. ובית, אם תתבוננו, הרי קקאו אין מה לעשות בו. מה עושים בקקאו? התכלית של עשיית הקקאו, ייצור הקקאו, זה ליצור שוקולד. זה התכלית. אין משהו אחר שעושים בקקאו. מה עושים בקקאו? שוקולד. אז זה אומר שכשאתה מגיע לייצור הסופי, שאתה מקבל שוקולד, זה בעצם התכלית של הגידול. אף אחד לא לוקח פולי קקאו כמות שהם ואוכל אותם. אין בזה טעם. מצופה שוקולד, כן. טוב, מה העיקר בשבילך? מה העיקר בשבילך, השוקולד או הקפה? באמת? יש כאלה יגידו שהוא לוקח את זה כדי לא להירדם בדרך כשהוא נוהג. כן, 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 כן. יש כאלה שמחזיקים את זה במכונית, את הסוכריות האלה במיוחד, שזה יעורר אותם. הוא לוקח זריקה של קופאין. בדיוק, זו המטרה של השאלה שלי. אתה תחליט מה אתה מברך על זה. אם אתה חושב שאתה לוקח את הקפה, רק אתה מצפה שוקולד כדי לתת לו טעם, שזה יהיה קצת מתוק ולא מר, אבל העיקר בשבילך זה הקפה, מברך עץ. אבל אם אחד אומר, לא, אני אוכל שוקולד, רק אני רוצה שיהיה לו טעם של קפה בתוך השוקולד. אז תברך שהכל. למה לא יברך על הבצע, כי השוקולד גם עץ. נכון. אני מסכים. מסכים איתך. אני מסכים איתך. אני חושב שבעיקרון יש מקום להגיד שבעצם צריך לברך על... הסיבה שלא מברכים היום לשוקולד עץ זה בגלל דבר אחד. שהשוקולד החלבי הוא לא מגיע ל-50%. שוקולד חלבי בדרך כלל יש בו תמציות ויש בו לציטין, ונילין, הרבה סוגים, שמנת, אתה מגיע ל-30-35%. השוקולד המריר, כן. השוקולד המריר מגיע ל-60-70%, השוקולד השוויצרי האיכותי מגיע ל-60-70%, אבל זה אנשים שאוהבים מר. בדרך כלל, השוקולד החלבי שרוב העולם אוהב, תיקח אותו, יש בו 30% קקאו. אז בגלל זה אין פה רוב. בגלל זה יש גם שוקולדים ככה עץ. בסדר, אני מסכים איתך, מסכים, אין בעיה. אני חושב שבהחלט יש מקום להגיד לברך על זה עץ. לא, זה גרעין של קפה, לוקחים, לוקחים גרגר קפה, כמו שהוא, אתה רואה אותו עם החצוי באמצע, קולים אותו, וכמו שהוא, עוטפים אותו בשוקולד ומוכרים אותו. מה שהוא מדבר זה משהו אחר. אז מה זה? מה פתאום? הוא רוצה להגיד חומוס, לא כמו פעם שעברה. מה פתאום? מה פתאום? איזה חומוס בראש יש? קפה, יש בו משהו חוץ מקפה? אוי ואבוי, קפה זה 100%. אתה יודע, יש כאלה אומרים שאדם יכול ללכת בכל מקום, בכל מדינה בעולם, לשתות קפה בלי הכשר. למה? זה קפה נטו. כל מקום בעולם, קפה, מעיקר הדין, מעיקר הדין. אני לא מדבר על קפה פרקולטור, אני לא מדבר על קפה, אני מדבר על קפה שחור. קפה שיצרו
בתוך קפסולות, אז הוא עשה, הוא עבר תהליך של בישול. אז פה זה נקרא בישולי גויים. בגלל זה, למשל, אתה קונה עכשיו קפסולות של נס קפה, בשביל לעשות מכונת קפה, פה צריך לדרוש הכשר. בסדר? וגם במיוחד עוד דבר, יש היום קפסולות עם טעמים, הוסיפו טעם. ראית? קפסולות טעם וניל, טעם שוקולד, אז פה יש... אז פה יש חששות גדולים. אבל אני מדבר עכשיו על נס קפה שחור. אתה יודע שהבן ישחי כותב, הוא עצמו כותב שמותר ללכת אצל הערבי לשתות אצלו קפה. כותב את זה הבן ישחי, יש לך מחמיר יותר מהבן ישחי? הוא אומר, אין מה לחשוש. בשולי גויים אין. למה? הוא אומר, כי הבישול של המים, המים נשתים, שותים אותם בלי בישול. אז הוא אומר, אין פה בישולי גויים. והקפה אין בו כלום, זה רק קפה. אז הוא אומר, מותר לשתות קפה אצל... כך כותב הבן איש חי. נו, הוא לא מדבר בקפה של מכונה. היה לי, יש לי מכונת קפה בבית, והערבי עשה אצלי עבודה. אז הוא אומר, קפה שחור, שחור. לא היה לי קפה שחור. אמרתי, נביא לנו מכונה, זה מכונה, זה קפה איכותי. כל קפסולה עולה 2 שקלים, כמו הסקית שהוא קונה של אלית, קפסולה אחת עולה. הבאתי לו את הכוס קפה, זרק לי את זה על הפנים, אמר, ייחס, תעזוב, אני רוצה רק אלית. ככה הוא אומר לי. לא רצה מכונה, לא הבין, לא מבין בטעם. רוצה שקית של... פעם הבאה בא לעבוד, הביא איתו את הקפה. טוב, אני אדבר על זה שבוע הבא. תזכיר לי את זה שבוע הבא. טוב, נסתפק בזה להיום. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, והפיך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. אמן.